אז אנחנו פה היום עם נופיה ידידיה. נופיה היא מוזיקאית, מתחילה שמנגנת גם בגיטרה. היא חובבת בעיקר סופט רוק קלאסי וגם רוק ישראלי. אז נופיה, מה החלום הכי גדול שלך? החלום הכי גדול שלי זה להיכנס ללב של כמה שיותר אנשים ולקום בבוקר בידיעה שאני אוהבת את מה שאני עושה. אוקיי, יפה. ואיפה את רואה את עצמך בעוד 10 שנים? אלבום שני, מופיע בעיקר בארץ. עכשיו גם אולי להופיע מחוץ לארץ? כן, זה חלום שאף אחד לא מוותר עליו, אני חושבת, כל מוזיקאי שמכבד את עצמו. אני מאוד מקווה שזה יקרה, אבל קודם נתפתח כאן בארץ. יש לי תמיד שאיפה. כן, תמיד יש שוב. וחוץ ממוזיקה, יש לך עוד חלומות? כן, אני רוצה להיות שחקנית, אני לומדת בסטודיו למשחק מסודו של יורם לוינשטיין. זה עוד חלום שיש לי, אבל בעיקר המוזיקה נמצאת לי בראש, אבל אין ספק שזה גם חלום שאני מקווה מאוד להגשים. וחוץ מזה, איזה עוד שאיפות יש לך? השאיפה הכי גדולה שלי להצליח בשני התחומים, לא לבוא בדרך אחורית. אוקיי, אז נופיה, אז תודה מאוד. היה נעים להכיר אותך. ביי.